עכשיו תחשבי על משאלה, אוקיי? אנחנו כמובן כולנו מבקשים שסולסיק תחזור בריאה ושלמה, אבל את יכולה לחשוב על עוד משהו שאת רוצה שיקרה לך, ותחבי את האור, את הנר, וזה יתגשם. תחשבי על משאלה, ותאסיפו ותחבי את זה. כן, חשב? יש? לא, אני לא עושה את זה כזה מהר. אוקיי, זה הכל בסדר. תחשבי על מה שאת רוצה. מה שהלב שלך רוצה, עמנואלי. יש? עדיין לא, מה זה? שיהיה לך בלב תמיד שמח, חיים אין שלי. בעיה, זה נר של שעה, יש לך זמן. יאללה, עד יום הולדת 6 את חייבת לחשוב על משהו. תחשבי ותעשי ככה. תגידי כשאת מוכנה. חיים שלי. מוכנה? כן. יאללה. יופי. וואו, מזל טוב עמנואל, שתזכי לשנה הבאה עד 120 שנה, חיים שלנו מתוקה.